ספר קודמתו, זה ציין את קולמוס, פרק סביר, ספר תורה, נגדות, תפילים. אוריזה עשתה כבר כאנדו תמינו, קשה לספיר בפסדו, אבל לא פה זה עושה לו מס. כן נתעצר, נשית עצר גנידה על הקולמוס, ולא נשית עצר גנידה. את ההלכה נתעצית עצר גנידה. חיים קניבסקי, נערי ברודאב, דרך שיחה, תשכיביו קוטה מס פוירצי. לא נביא זה סיטיון חכם, ויציין לפלומה, ספציאל פערה הסכיבית ולתורה. לא הוא את הפערה אותה קודם. דיבור הרב קניבסקי, את הפלומה, נשית הגנידה. לא פה איזה תראה לה, פורקעת זה פלומה, אז עשר המטר פערה קדושה, נפלא אותה קודם, פערה דירי תורה. וכן נשית, נשית תמיין גנידה. אז דדידון לסקוד, אלא הלכה זה לקולמוס. דיבור כן נפלנצה, כי קולמוס הסכיבית של התורה. או פלומה, פרה סקיביל, חידושים, איזה גואב. זאת נסיסית גנידה. אונה פרסונה פרסונתו, קסמוס קונינו ציקיטוס פרק אומר קסו דספרס קרני. או תאמר לפי דספרס קרני. זאת אומרת, זה עוד שאורניוס יעדרנטה, מה שריבה, ובאנוזות שאורניוס נסית הקפידה הזו, זה סבר ססור. תלכו פרויבה סביון ליברו, זה איס קריטו האי, זה אי ארגונו, זה דיסה, זה לא נשיטה, זה הבחר ניניוס, זה פרויציון דה רבנה, שלמד זה פרויציון דה התורה. שי אי אופיניון התשיב, פרוש, סיגון השולחן ארוך, נשיטה תמיין, זה פרויציון דה רבנה, נשיטה תמיין, הלכר עוד ניניוס. זאת אומרת, זה נשיטה פידה, זה עושה לספוילסו, זה ניניוס, זה עוד שעה ניוס, זה ועניוס, נו כומר ואת זה ספרס קרמה, אסתה זה ספרר, סס אורס. זו אינו מניין את פיקון הקוסה נוטוס אינטידירון, זו ברפיטיר להלכון. אולי ישיבה אין ארץ ישראל. איסיון לב שבת, איסיון קומידה פרה שבת, כמו ספרי, כמו תודות. אסון דלת עשי, רוד ישיבה דיחו, לא עוד בחורים, דבר כדף, צודיה, וסורס, איננות של דלת שבת, פוקוואת אורס, אלו פועדה קומר זה הקומידה זה שבת ולדיח. פועדה תומר זה הקומידה. אלו נסיר נסיעים, מוצ'ו בחורי ישיבה בואנוס כדארון, לא פה על הקומידה, סיגורו כנו, אבל כדארון פרס צודיה, אי דספועד קומירון, פנדו כדו, למיטה זה לה, אויה גרם, כבואה. ואינו על קוסינרו, דון נסתה למיטה. נו, כפה לעצר? אורית אבל, נו, סופיציינטה, קומינה. נדין עוד יכולה את נדה. אין פגונטו, אינטנדיון דלוס בחורים קומיירון, כאיסו את קוסינרו, וכון ג'ון נסית על הגלל, זה איזו נורא תומר, לשבת כבן, נגוון, כאיסו. לעוד את גרנדה, פיינה טאפה, הוא סובלה, סוברלה טאפה. זה לעודה. היא הפרנדיו, אנטה זה שבת. וכדר אסתה בלה פרנדידה, אסה למניינה, אלו סגברת המניינו קומר, תעשה את תפילה, עשי קוידות הודות. שגרם לא תמוצה הזאת. זאת בחורים, לא נעשתה לקומידה, עשתה היא קון אונה בלה. נכון זה קומר, אז בסיס דבר העצור. איתון זה בינו אונו דיחו, אס פרוידו פרט הודות, פרשבת המיין, טורקה. כאן זו ההתבסיס לדבר העצור, וסתה פרוידו בין השמשות, כל דבר בזר אסור בין השמשות, אסור לכולו ימה. אפילו מקרסי הפנצור, דאסת בסיל ועצר פרמנט פטרס אורס, קטורס הוא דוס אורס. זה מספרו הבידו, נפוי זה קומה. אמפסרון מוצ'ו ארגומנטו. וזו הסקיביון אסת ליברו, זה סקיביון אסת פרגונטה, זה לא היה פרובלמה, זה נדה. אסת אסונטו לא קונסידר הבסיל דבר אסור. נדה זה נדה, פולקי. בסיס דבר אסור, כי כן זה שיר, זאת אין גם פה לכם פלו, אסתה, וזו פונר בלה, או אותה קוסת, או פיידרה, סוב האסתה. אסתה, כסיד הבאחור, לבאסם, סרביר לקוסת כסתה הריבה, לבלה, או סרביר לפיידרה. את הקונסידר, בסיס דבר אסור, כן זה סרבידור,
כסר בחו, זה בסיס ולא לא לעשו. זה לא סייר ספר אלף. זה כסר ריבה, עשר מידון זה הבחו, איך הם פלו? אי אוכס. ונוגיינטו פרטומנות אוכס. איזו פונר, פיידר סובב את אוכס, כי אין אלף עשר מידון זה לא אותו, אל פיידר עשר מידון זה לא אוכס, פרד אוכס נו, נו תומנו אל גיינטו. איתון זה סכנס אל בעצם, אבל באמת, תופייתא זה סתר ריבה, עשר בעצם. וכעד עשר מידור, זה האוכל זה סתר בחו. ומנסה קאטו, את הגבו בנוסוטוס, ורקפוס של הבלה, סוברי לה לטפה, לא זה לטפה עשר מידור זה לבלה, אלא לבלה עשר מידור זה לטפה, זה לא עברי לטפה. איתון זה עשר רבס, שעשר רבס לא קוסידר וזה דבר עצמותה. אלא קאטו זה הלכה, לא הסקריטו שעור את הסונטה שמולה לו, טוב לגאטו. היי גאטו זה קרם פרל הדנטו זה לאוזה. זה כעס פרנו וניר, פוסיון פיידע ריבה. לא, זה חומד, בתי דבר לעשו, לא? אל הפיידע, עשר מידוע זה לטפה, פרנו עבריר. זאת אומרת, כן, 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 לא קונסידר הבתי דבר לעשו, וסתפר מצידו. תמיד, נצא קאטו, סתפר מצידו. תמיד, אל הפיידע, סתפר מצידו.